קבלו בבקשה במחיאות כפיים סוערות את עדי בינדר. שלט? יש. הלו. לפני 10 שנים הייתי בשנה א' בשנקר, קורס טיפוגרפיה עם עודד עזר. מי שמכיר את עודד עזר, טיפוגרף מבריק, קצת משוגע, והוא עושה מלא דברים מדהימים עם טיפוגרפיה. הוא ביקש ממנו ללכת הביתה בתור שיעורי בית, לקחת מילה, שים אותה לדף A4. אנחנו הביתה, שבוע הבא, כולם באו, תלו את הדף שלהם על הקיר, אני בחרתי לשים את המילה היי בחלק התחתון של הדף. עודד עובר על כל הסטודנטים, נותן ביקורת, שמת פה, שמת פה, שמת פה, מגיע אליי, אומר לי, עדי, למה בחרת לשים את המילה שלך פה ולא פה? ככה נראיתי. What the fuck are you talking about? הרגע, לפני שבועיים עברתי את המבחני קבלה לשנקר, אני יודע למה לא הזזתי 2 מילימטר את הטיפוגרפיה. זה תסכל אותי. לא היה לי את הידע להגיד לו בכלל, למה? אנחנו מקבלים החלטות שרירותיות, ולא היה לי איך לענות לו על זה. זה נורא תסכל אותי. מצד שני, זה גרם לי לחשוב על כל ההחלטות הכי קטנות שאנחנו צריכים לתת עליהן את הדעת בתור מעצבים, מאפיינים. כל דבר חייב להיות מגובה באיזה purpose and reason. אז מאז באמת התחלתי לחקור יותר את כל ענייני הקבלת החלטות ואיך אפשר לעזור לנו לקבל החלטות עם הרבה יותר משמעות שאני אוכל לישון בלילה בשקט ויגיד למה שמת את ההיי הזה למטה? אז על זה נדבר היום. נתחיל מהמקרו למיקרו. אנחנו נדבר על איך אנחנו קיבלנו החלטות של נביגציה, נדבר על קצת כלים, איזה אלמנטים לבחור, ואחרי זה, זה העבודה שאני עושה בשנים האחרונות, שקשור לפיבונאצ'י. קראתי לו הפיבו דיזיין סיסטם, והוא תיאוריות עיצוב שנותנת לי למדוד כל דבר שאתם רוצים. הכל, אוקיי? מטיפוגרפיה לריווחים, ללוגויים, לקומפוזיציות, הכל. 60 שניות עליי. גדלתי בלוס אנג'לס עד גיל 25. אמרו לי להתנצל על הזכר והנקבה שאני מדבר, אז תסלחו לי. התחלתי את הקריירה שלי בלייב פרסן. ראיתי פה נציגים כבר פה. אחרי זה פתחתי את הסטארט-אפ הראשון שלי, פיקספליט. זה היה הפעם הראשונה שהבנתי מה זה להיות one-man show. one-man show, להחזיק מוצר לבד. בלייב פרסן היינו צוות, שם למדתי מה זה לעבוד בתור צוות. פיקספליט היה נורא מעניין לי, כי פתחתי אותו להיות בכלל מוצר שקשור לזוגות וחלוקת רגעים. והוא הפך להיות בכלל מקום קולברטיבי שאנשים יוצרים ביחד דברים. אחד שם חצי תמונה, שני שם את החצי השני, והם יוצרים ביחד כל מיני דברים נורא מעניינים, שהתפתחה שם קהילה של קריאייטיב ועשו מלא דברים נורא נורא מעניינים. אחרי שהיינו שם, הצטרפתי ליוסי תגורי וטל אלישיב, ועשינו את יאלו. יאלו בא לפתח מוצר טלפוניה ש... עובד על בוי ומתמלל שיחות ומקליז שיחות. לא הלך, סגרנו את החברה לפני כמה חודשים. ואז הצטרפתי למוביט. לפני 1.5 שנים. הצטרפתי להוביל שם את צוות הדיזיין וה-UX. יש שם צוות מדהים שאנחנו בערך 100 וקצת איש, אנחנו יושבים בנס ציונה, יש לנו סניפים בסן פרנסיסקו, ברזיל, איטליה, כל מיני מקודות. אז היום מוביט היא החברה עם הכי הרבה דאטה התחבורה הציבורית בעולם. יש לנו 60% יותר מידע מגוגל על הדברים האלה. חצינו לא מזמן 55 מיליון משתמשים רק באפליקציה,
רובכם, אני מאמין, מכירים את מובייט בתור האפליקציה של האוטובוסים. יש לנו עוד לא מעט דברים שאנחנו עושים שהם לא קשורים לקונסומרס. אנחנו מתעסקים במוצרים לחברות אוטובוסים, אנחנו מתעסקים בניתוח דאטה ומוביליטי, איך אפשר לתכנן את העיר בהתאם לתנועה. המון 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 דברים נורא מעניינים. 55 מיליון משתמשים מתפרסים על 72 מדינות, 1,200 ערים ו-47 שפות. פה מתחילה הבעיה שלי ושל כל שאר הצוות שלנו. תפתחו עכשיו מוצר שיודע להתאים את עצמו ל-72 מדינות, שכל אחד בכלל משתמש בתחבורה ציבורית אחרת. התחבורה הציבורית שיש לנו בישראל, זה ממש לא התחבורה הציבורית שיש בניו יורק, שיש בברזיל, שיש בארגנטינה. אז כל פעם אנחנו צריכים להתאים את עצמנו, לראות מהו הדבר הכי נכון בשביל הממשק הזה. תראו דוגמה קטנה של תחנות אוטובוס מסביב לעולם. כל אחד יש לו את הצבע שלו, יש לו את האייקון שלו, את המדידות שלו. הממשק תמיד חייב להיות מוכן לכל מה שיבוא. אנחנו לא יכולים לשבת כל פעם ולראות הכל בסדר בארגנטינה, הכל בסדר שמה. לא יכול לעשות את זה. ואנחנו גם מנסים לשקף את העולם האמיתי. אנחנו רוצים לשקף את העולם האמיתי, שמשתמש יגיע וירצה להגיע לאיזשהו אוטובוס, הוא ימצא בדיוק את כל הדברים. דוגמה מברזיל. אתם רואים את התחנת אוטובוס? לא, אתם לא רואים אותה, כי זה העמוד החלודה, המגעיל הזה פה בצד ימין על המדרכה, זה, וכתוב להם על הכביש, על האוטובוס. يعني, אם אני יושב פה, עומד פה, באוטובוס שם, אני לא יכול לראות את התחנה. אז אנחנו חייבים כל פעם לבדוק את עצמנו ולבדוק את עצמנו ולבדוק את עצמנו. כשאתם מחפשים קו, נגיד אתם באגד, מחפשים את קו 501 באפליקציה, מסתכלים, הנה האוטובוס מגיע, 501, אחלה. תסתכלו, קו 353, קו 343 בדרום אמריקה. אתם רואים את המספר על האוטובוס? לא. אין מספר. אבל זה מה שאני קיבלתי. אני קיבלתי מספר של הקו, ותכלס חוזה שמחכה בתחנת אוטובוס לא רואה את זה. הוא רואה בכלל צ'קר, אייפה, משהו כזה. עכשיו, מעבר לכל ההחלטות, נכנס לנו עכשיו כל מה שקשור להטיות קוגנטיביות. קשה לנו לקבל החלטות, אוקיי? מעצב לקח את כמעט 200 הטיות קוגניטיביות שיש לנו ועשה לנו מיפוי מאוד יפה של כל הדברים שמונעים מאיתנו לקבל החלטה אובייקטיבית. אז בואו נפשט את זה לארבעה דברים, אוקיי? יש לנו קודם כל יותר מדי מידע. אנחנו לא יכולים לאבד כל כך הרבה מידע שמגיע אלינו כל הזמן, אוקיי? כל הזמן אנחנו צריכים לקבל מידע. אז איך אנחנו עושים? אנחנו שמים לב לשינויים. אני מסתכל עכשיו על כולכם פה, כולכם נראים לי אותו דבר. אם מישהו יעמוד, הוא יבלוט לי. אז אנחנו שמים לב לשינויים. ואז אני אומר, מה אנחנו צריכים לזכור מכל הדברים האלה? אתם תשמעו אותי עכשיו מדבר חצי שעה. שמעתם לפניי, תשמעו עוד עשרות אחריי. מה תזכרו בסופו של דבר מכל ההרצאות האלה? עוד דבר שיש זה שאנחנו מקבלים מידע ואין לנו מספיק הרבה, אין לנו מספיק משמעות. אנחנו צריכים to fill in the gaps. דוגמה, הרכב הראשון שהיה, איך קראו לו? עגלה בלי סוס. זה הדבר הכי קרוב שיכולנו לחבר את עצמנו כדי להבין מה הדבר הזה בכלל עושה. הדבר האחרון הוא באמת שאנחנו צריכים להחליט מהר. אנחנו עובדים בעולם עם קצב מטורף. בטח אם אתם מדברים בסטארט-אפים, אנחנו חייבים לקבל החלטות מאוד מאוד מדויקות וכמה שיותר מהר. אז כשהגעתי למובייט לפני שנה וחצי, לא ידעתי כלום על תחבורה ציבורית כמובן. ואמרנו, אוקיי, אני חייב להבין איך העולם הזה עובד, ומהר מאוד הבנו שהעולם הזה מסתובב סביב שלושה דברים עיקריים. תכנון מסלול, קווים ותחנות. כל העולם הזה מתפרס שם. וחשבנו איך אנחנו יכולים להגיש את המידע הזאת בצורה הכי טובה. אז היה לנו את הגרסה הקיימת שחילקה את זה ל-directions למעלה, ורוב המסך היה בשביל תחנות, ובשביל להגיע לקווים היית צריך להיכנס פנימה. הוצאנו גרסה עם לונצ'ר שחילק
לשליש את כל אחד מהדברים האלה, סוג של launcher screen. זה גרם למשתמש לעוד קליק באפליקציה, שהוא היה צריך לקבל לפני ההחלטה. והפלור השלישי שעשינו הייתה נביגציה סטנדרטית, הורדנו את הנביגציה למטה, ופרסה את זה לאורך שלושת הטאבים התחתונים. אז היה לנו אחד, היה לנו את השני, היה לנו את השלישי, ארזנו את כולם, הכנסנו אותם לתנור לשלושה חודשים, והתחלנו לעקוב לאט לאט על כל פיפ של דאטה שקורה לנו פה. אנחנו מחפשים פאטרנים, מחפשים שינויים, איך הדבר הזה עושה, איך הוא עושה, איך הוא מתנהג בארגנטינה, איך הוא מתנהג בברזיל. הכי חשוב אבל זה היה למדוד את ה-key actions, מה תכלס, האקשנים שאנחנו רוצים שאנשים יעשו בתוך האפליקציה, כדי לתת להם את החוויה הכי טובה. בשביל לראות את הדברים האלה, אנחנו משתמשים בתוכנות כמו אפסי או טבלו, אפילו גוגל אנליטיקס, יש לנו גם את זה, שנותן לנו חתך של השימוש של האפליקציה. אני יכול לראות לאיזה מסך אנשים מגיעים יותר, ככל שהוא יותר גדול, לאיזה מקום יש פחות. יעני, מקומות קטנים שאני רואה שאנשים לא מגיעים אליהם, זה כמו סתימה, אני צריך למצוא מהי הסתימה, או למה אנשים בכלל מגיעים לשם כל כך הרבה. עוד חיתוך שאנחנו מסתכלים עליו הוא ממסך למסך. אני יכול לראות, השקנו לפני איזה כמה חודשים, אולי ראיתם מוצר קארפול, ועשינו בטא טסטים לפני כמובן שהשקנו, וראינו שהמון אנשים מגיעים ישר קוויט אפ מתוך המיין סקרין. חיפשנו איזושהי בעיה ומצאנו ועשינו את השינויים הנדרשים כדי שיהיה להם חוויה הרבה יותר טובה. אבל אחרי שלושה חודשים צריך לקבל החלטות. נכון. אז לקחנו את שלושת הדברים האלה, והסתכלנו על הדאטה בסופו של דבר. היו מקומות בעולם שזה עבד יותר טוב, היה מקומות שזה היה יותר טוב, היו מקומות שזה היה יותר טוב, אבל הסתכלנו על ה-overall של כל העולם, איך אנחנו יכולים לתת פתרון אחד שיתאים לכלל המשתמשים, והוא ניצח. הוא ניצח כי הוא נתן את כל ה-key actions הכי טובים, את ה-returning users הכי טובים, retention ו-overall engagement. אז פתרנו את העניין של הנביגציה, ורצינו להבין כל מיני דברים שקשורים יותר לדברים של אופטימיזציות בפנים. אנחנו קוראים להם במוביט snacks, it's little snacks. הוצאנו פיצ'ר חדש שנתן להם משתמשים להעלות תמונה לתחנה, שבן אדם יוכל לזהות אותה. אז הוצאנו את אותו גרסה, 5% מהמשתמשים, שזה עדיין מיליוני משתמשים, ובדקנו כפתור שהוא לבן עם כחול בפנים, כחול שלבן בפנים. מי חושב שהכחול עשה יותר טוב? מי חושב שהלבן? טעיתם. 73% יותר אנשים לחצו על הכפתור הכחול. 73%, מבינים? זה מה שגרם לנו להעלות את כמות התמונות שיש לנו בתחנות בכל העולם. Another snack. אחד הפעולות העיקריות באפליקציה זה לעשות לייב, בעצם להתחיל את הניווט שנקבל הכי הרבה ערך. היינו עם play button, שנתן לנו simplicity, שיכולנו ישר להתחיל ולצאת לדרך, ובדקנו עוד אחד שהיה בר תחתון, שתופס הרבה מהמסך למטה, עם לייבל שאומר מה הפעולה שלה עושה. מי חושב שה-play button עשה יותר טוב? והבר. 50% יותר אנשים לחצו על הבר כדי להתחיל את זה, אוקיי? 50% יותר. למה? הרי יש לי שם לייבל, זה מאוד ברור לי מה הולך לקרות אחרי שאני הולך ללחוץ על הדבר הזה. מה שגם שמנו לב פה, זה שבן אדם לוחץ על איזשהו אקשן ומגיע למסך, ומהר מאוד יוצא ממנו, אפשר לזהות שיש שם בעיה. אם תוך שנייה בן אדם נכנס למסך ויוצא ממנו, יש לך בעיה בפלנה. עוד דבר שהוא פחות בדיקה, ויותר היה מעניין לי לראות,
כשהיינו עם טופ נביגיישן למעלה, היינו 5 טאבים, אבל לא היה הרבה קפיצות בתוך הטאבים. אנשים נכנסים להום פייג' והם לא יוצאים משם יותר מדי. ושהורדנו את הנביגציה, הפכנו את זה לרק 3 טאבים, מאוד מפוקסים. והשוני היה מדהים. 58% אנשים מטיילים בתוך הטאבים, לעומת פה שרק 8%. עכשיו, אפשר להסתכל ולהבין, יש לו יותר white space, יש לו יותר מקום ללחיצה, אז זה משהו שנורא הייתי שמח, כי כל החבר'ה באנדרואיד אמרו לי, מה פתאום, אנדרואיד זה למעלה, אסור להוריד אותו למטה, תוך כדי גם גוגל שחררו guidelines, שזה בסדר לעשות עכשיו bottom navigation, אתם יכולים להיות רגועים, תמשיכו. מה שאני אוהב בדאטה גם, שהוא פותר לנו המון סכסוכים גם במשרד. כי זה, הוא אומר, תעשה ככה, הוא אומר, תעשה ככה. זאת אומרת, מה? אבל מה יש לנו היום? היום אומרים, בסדר, נבדוק את זה. נתערב איתך. אז בא אליי אדיר, שהוא PM אצלנו בקארפול, והוא אמר, יש לנו מסך שבו אנשים בוחרים עם איזה נושא הם רוצים בעצם לנסוע. בואו ננסה גרסה שרואים את התמונה של הנהג, וננסה תמונה שלא רואים את התמונה של הנהג. אמרתי לו, אדיר, תקשיב. למדתי תקשורת חזותית בשנקר. אני יודע שתמונה מוסיפה לנו ערך לכל דבר, נכון? מוסיפה לנו פרסונליזציה, אפשר לקבל יותר חיבור. אז זה מיותר. אמר, בסדר. אם אתה מפסיד, זה היה ממש עכשיו, אתה שם שקף בהרצאה שלך עם קומיק סאנס. פונט. סבבה. אין בעיה. הפסעתי. הפסעתי, והוא צדק. וכשניסינו לנתח למה, אז יש פה פחות עומס קוגנטיבי, מה שחשוב פה זה המידע עדיין ולא התמונה. יכול להיות שבכלל התמונה מונעת מאנשים להיכנס לשם. אבל שתדעו שבלי שום קשר, sometimes ugly wins, אוקיי? אני יודע שקשה לנו עם זה. מעבר לדאטה ולמספרים וקרירות, אנחנו גם מדברים עם אנשים כמובן, בכל העולם, אנחנו טסים בכל רגע נתון יש מישהו מהמשרד שמטייל איפשהו. פה אנחנו רואים את דורי, אחד הפרודקט מנג'ר שלנו, אין לו בושות ואין לו אלוהים, הוא עולה לאוטובוס, מדבר עם כל מי שאתה רוצה, בוא תראה, יש לנו פיצ'ר חדש, עוצר אנשים בתחנות, מה אתה חושב על זה, קבל הרבה כללות גם, אין מה לעשות, זה חלק מהסיפור. אבל גם זה ערך, יש לו ערך המון, המון מאוד מאוד גדול, כי זה בעצם ה-qualitative data, לעומת ה-quantitative data. אז עשינו בדיקות, בדקנו את כל הנביגציה ואיך שדברים עובדים, תכלס, אנחנו צריכים לעצב פיקסלים בסופו של דבר, עם כל הדאטה ועם כל הדברים. אז אני אחזור רגע לעודד עזר, שאמר לי, למה הזזת אותו ככה? ומאז חיפשתי את המיקום של הפיקסל המדויק. מהו הגודל הטקסט המדויק? מהו גודל תמונה מדויקת? רוחב מסך, שוליים, צבע, קונטרסט? הכל ניתן למדידה. בשביל להבין את זה, אני רוצה לספר לכם על הרומן שלי עם פיבונאצ'י. פיבונאצ'י היה חי לפני 800 שנה, והוא קבע שיש איזשהו סיסטמה בטבע, איזשהו קוד אסתטי שטבוע גם בנו על הרמוניה. מה זה יופי? מה זה הרמוני? וכשמסתכלים על דברים מהטבע, אנחנו רואים שיש להם איזשהו פאטרן שחוזר על עצמו. יש פה את צורת התפתחות של דברים, מה הגודל שלהם, כמה יש בכל... מהו היחסים של כל דבר, ובאיזה צורת גדילה כל דבר מתפתח. כשמתרגמים את הדבר הזה למספרים, זה יוצא הרצף הזה. איך זה עובד? 0 פלוס 1 שווה 1, 1 פלוס 1 שווה 2, 1 פלוס 2 שווה 3, והלאה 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 והלאה. אני מאמין שרובכם, אם לא כולכם, מכירים את ה-golden spiral, שמדבר על חתך הזהב. גם זה שמודדים במספרים את גודל ההתפתחות שלו, גם זה פיבונאצ'י סיקוונס. וזה מופיע גם בגוף האדם, ביחסים בין יד לכף יד, לחלק עליון וחלק תחתון,
משתמשים בזה גם באומנות. כולכם מכירים את הסיסטמה של הדפים כמובן, A4, A3, A5, הכל עובד תחת אותו סיסטמה. אחד פלוס השני שווה את הבא בתור. באיזשהו שלב נפל לי פה איזשהו אסימון, ואני רוצה להראות לכם פעם ראשונה שאני מוציא את זה מחוץ ללפטופ, את ה-FIBO Design System. FIBO Design System מורכב מהחברים הכי טובים שלי, תכירו. Sammy Square, Bob Boxes, Paul the Pyramid, See the Circle, and Leo the Ladder. הכלים האלה נותנים לי למדוד כל דבר שרק תחלמו עליו, דו-מימד, תלת-מימד, type, elements, margins, כל מה שהם רוצים, הוא יודע לעשות, אוקיי? שאני או כל אחד מהצוות שלנו במובית מתחיל להשתמש בהם, אנחנו כבר יודעים מה אנחנו רוצים להניח על הדף, וכל מה שנשאר לנו לעשות זה לרקוד עם הכלי הזה. ממש סוג של ריקוד שמתחיל וביחד עושים את זה. של המנגנה הזאת. מה ראינו בעצם? זה הדף בית של מובית, ואני ושאר הצוות, אנחנו שישה מעצבים היום בצוות, צריכים להניח תכלס דברים על הדף. אז איזה גודל יהיה התמונה שאנחנו שמים למעלה בהום פייג'? מה יהיה הגודל של הסקשן הדר שיש לנו ממתחת שחוזר על עצמו לאורך כל האפליקציה? איפה אני מניח את הטקסט למעלה? יש שם 1134 פיקסלים על אייפון 6. איפה אני מניח אותו? מה יהיה גודל המרווחים מימין לשמאל? יכול להיות אינסופי, נכון? מה הגודל של האייקונים שיושבים לי בתוך הנביגציה? אחד הכפתורים המרכזיים שלנו זה הפאב של האקשנס. מה יהיה הגודל של העיגול? מה יהיה הגודל של האייקון בתוכו? מה יהיה הריווח שלו מתחת לקו שמגיע? כל זה הרי אנחנו צריכים לתת עליו את הדעת, נכון? כל דבר פה אנחנו צריכים לעמוד מאחורי איזושהי החלטה. עכשיו, כמובן שאני לא עובד לבד, אז מצח אצלנו שענבל בצוות שלנו עשתה, האיטינררי. אוקיי? אנחנו צריכים להשתמש באותם כלים, כל עוד אנחנו משתמשים באותם כלים, אנחנו מצליחים לשמור על קונסיסטנטיות שחוזרת על עצמה over and over again, והיא משתמשת בדיוק באותו טול שאנחנו משתמשים כדי להגדיר את כל הדברים הקטנים האלה שאנחנו צריכים להגדיר. עכשיו, חוץ מלעצב מוצרים במובית, יש לנו גם מרקטינג, יש לנו עוד כל מיני דברים. למשל, מרקטינג דיזיינרס, או כל מי שעובד על זה, צריך לעצב באנר. עכשיו, אני לא מן הסתם יכול לשבת ולעשות את הכל ולהסתכל על כל דבר. גם פה משתמשים באותו כלים, עם אותם יחסים שקבענו, אותם מרווחים, והדבר הזה תופס את כל האלמנטים במסך. כל דבר ניתן למדידה. אז דיברנו על נביגציה, דיברנו על פיקסלים. מה עם קצת צבע וקונטרסט? איך אני יכול, הרי אנחנו מעצבים יכולים לשבת שעות ולבחור אפורים, נכון? קצת יותר גאה, קצת יותר זה, קצת יותר זה. אני לוקח לי שנייה. בוא ניקח פלטה של ורודי. ורוד ולבן. ברגע שאני פורס לי פה את הכלים, הם אוטומטית יודעים לעשות לי חיתוך מאוד מאוד הרמוני, שיוצר לי בסופו של דבר פלטה הרמונית ומושלמת לכל אורך הסקאלה. עכשיו, אני אקח את הדבר הזה ויזיז אותו ימינה או שמאלה לאורך הסקאלה, הפלטה משתנה לגמרי, אוקיי? זה היה הדגימה הכי ראשונית. תזיז אותו ימינה-שמאלה, הכל משתנה. אנחנו בתור מעצבים, כמובן שהעבודה שלנו היא לצמצם את אחרי זה לחמישה כדי שנוכל לעבוד עם זה. תראו את סם, אנחנו צריכים להוציא מפה אפורים עכשיו. עושה את החיתוך של האפורים לאורך הזה,
מוריד לו חיתוך הוריזנטלי לאורך העיגול, והוא אוטומטית יודע לדגום לי את הדבר הזה, ולהוציא ממנו את אותו פלטה הרמונית שחוזרת מבהיר לכהה, בלי להתאמץ בכלל. תסתכלו. בואו נעשה השוואה. למעלה אנחנו רואים פלטה בהירה לכהה, שיש לה קפיצות של 10%. הרבה מאיתנו יודעים, נכון? אנחנו נתחיל בלבן, עוד 10% כהות, עוד 10% כהות, ונמשיך אותו הלאה והלאה. ולמטה יש לנו את אותו דבר שרץ עם הפיבונאצ'י סיקוונס. הלבן, למעלה עובד, אין בעיה, עובד, יש פה מדרגות מאוד ברורות שקופסות. עכשיו, אני לא אובייקטיבי, אבל בדקתי עם לא מעט אנשים, יש משהו יותר הרמוני למטה. יש משהו עם כניסה יותר נקייה, יותר נעימה לי לעין. יש פה סיפור יותר מעניין בתוך הפלטה הזאת. אנחנו לא ניכנס לזה, אבל זה גם תופס לצבעים, זה קצת יותר מורכב, והאמת שגם עוד לא לגמרי דייקתי את זה, אבל גם פה, בצורה מעגלית, הוא דוגם לנו פלטה שתאהבו אותה, אל תאהבו אותה, היא עובדת באחד עם השני. דבר שיש לנו הכי צריך, הכי הרבה טיפול רגיש, זה טיפוגרפיה. אני יכול לשחק שעות עם טיפוגרפיה, אוקיי? אז בשביל לבחור שלושה, חמישה גדלים שאנחנו צריכים, כותרת, תת-כותרת, פוטרץ, כוכבית קנלה למטה, אוטומטית אנחנו יודעים לעשות את זה בזה שאנחנו לוקחים את אותם יחסים, והוא אוטומטית מוציא לנו בדיוק את היחס בין טקסט לטקסט לטקסט לטקסט. וגם פה אנחנו יכולים לשנות את זה קצת שונה, ויש לנו טיפוגרפיה אחרת לגמרי. בשביל לבנות ברנדבוק של טיפוגרפיה במובית למשל, משתמשים באותם כלים. גם הטיפוגרפיה וגם השקף הזה שמסתכלים עליו, הכל בסופו של דבר עובר מדידה מאוד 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 מדויקת של פיקסלים. אז זה היו חברים שלי, שהם גם קצת השתלטו לי על החיים. חברה שלי ביקשה ממני לתלות למדפים בבית. צילמתי, מדעתי, אחלה, וכך היה. היחסים של הדברים נעימים לי. בזמני הפנוי אני גם אוהב לעשות סוג של אומנות עם פיבו. בגלל שהכל מתחבר עם הכל, והצבעוניות עובדת עם הכל, אנחנו יכולים להכין את זה מראש כדי להתאים לגודל של הקיר שאליו הוא מיועד. אוקיי? אני יודע שהקיר הזה הולך לקבל את הפיס הזה. מה הגודל המדויק שיהיה לנו הכי כיף להסתכל על הקיר הזה? אנחנו לפעמים לא שמים לב לדברים האלה, אבל אנחנו צריכים לתת את הדעת על כל דבר. אז כמו שאתם רואים, אפשר למדוד כל דבר. כל דבר אפשר למדוד, וזה עוזר לנו לקבל החלטות. אבל מה קורה שאפשר להפחליט? כמה מכם עשיתם לוגו או מסך או משהו, יש לכם שתי גרסאות ואתם אומרים, זה או זה? כחול או כחול כהה? ורוד או זה? אז לפני כמה, שלוש שנים היה לי איזשהו רעיון לעשות מוצר למשתמשים, לא משתמשים, people, not users, can'tpick.com, אוקיי? שברק ויסמין דיברו איתי על UX, אמרתי, אחלה הזדמנות לחזור לפרויקט. דיברתי עם זה אוקראיני, אמרתי לו, יש לי פרויקט שאני רוצה שנעשה ביחד, can'tpick.com. מה זה can'tpick.com? נכנסים ל-can'tpick.com, כל מה שיש לכם לעשות זה לגרור פנימה שתי קבצים. לוגו כזה, לוגו כזה, אתם מתלבטים בין שתי גרסאות. מה שהוא יעשה, הוא אוטומטית ישים לנו אותו אחד ליד השני. תוכלו להכניס את האימייל או פשוט לעשות קופי. עכשיו לשלוח את זה לכל מי שאתם רוצים, פייסבוק, טוויטר, אימייל, וואטסאפ, וכל מה שתצטרכו להסתכל בסוף איזה מתוך השתיים קיבל את הכי הרבה הצבעות בהתאם למי ששלחתם. עכשיו, כשיזמתי את הסטארט-אפ הראשון שלי, אמר לי, בחור, אם אתה לא מתבייש בגרסה הראשונה של המוצר שלך, השקת מאוחר מדי. אז היום בבוקר שפתחתי את קנט פיק, הוא לא עובד, סתם שתדעו. אבל כשהאוקראיני יתעורר יותר מאוחר, הוא יתקן את זה והוא יחזור לעבוד. אז אני רוצה להגיד לכם תודה שהקשבתם. היה לי מאוד כיף להבין את זה. והגענו עד לפה, לא נעשה סלפי עם כולם, לא באמת. יאללה.
תודה רבה.